the GOAT, boy. Buddha, you the GOAT, boy. Buddha, you the GOAT, boy. Buddha, you the GOAT, boy. So smooth. Say you wanna party with a legend in the making. Spend it as we get it, better spread is what we baking. Say it how I mean it, girl, the word is what it's taking. But how I do my thing smooth, that's on everything. Smooth, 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 smooth. But how I do my thing smooth. I'm the plug, I'm the plug, I'm the plug. I'm the plug, I'm the plug.
רבותיי, הפלאג, פרק 14, אנחנו כבר בני מיליון, אני רוצה שתעשו המון רעש, המון רספקט לאחד הרכבים הכי ביג שהולך להתארח היום בספשייל מטורף, הולכים לבצע את עושים את זה שוב, מאדר פאקינג, הלם תרבות. התחלנו. מכירים את זה בטוח. יס. אוקיי. פותחים את הסוף שבוע, כל החבר'ה נפגשים. תקילה, שולחן של פוקר, בית ריק מלא נשים. מהלילה עד הבוקר תמיד דופקים את הראשים. כמו פול ווקר עם סורוקר, חרקות על הכבישים. ביטים באוטו, חשיש ממרוקו, שמח כאילו זכיתי בלוטו. לא רגילה להשן, איך נקה מהשחטה אמרה שעשיתי ללוטו. חי את הרגע, אצלי זה המוטו. עושה מבלי כמו סבא בפנסיה. ביט שלי חם, שורף את הבמות, עוד שעות הקהל בהתקף אפילפסיה. עוד מעט, הלם תרבות, זה הדיבור. כולי אדרנלין, חנלים על הפיט, מהשן עלים ואף כמו אלודים. תמיד על עננים, חפה כמו ערבים. וויץ' לי פיינאפל אקספרס כמו מל. לא רוצה להיות כמו כולם, נשאר אני שומעים את הראפ שלי, אומרים זה חזק אחי. הלם תרבות, הלם תרבות, עושים את זה שוב. הלם תרבות, הלם תרבות, יא יא. הלם תרבות, הלם תרבות, עושים את זה שוב שוב שוב, עושים את זה שוב שוב שוב. יאו רינג רינג סבא חבא. מה הולך הגברן? עד הגנרל על הטלגרם כמו קולה ומנטו, מרגיש כמו קולומבוס. כולנו במן שודדים את הקלומפוס. תסמוך על הבדימן, בסי שמנים מרימים את התמיטה. ים באנשים בפנן, גבר אני בז את הפיצוצים על ענן כמו טליבן. עוד סופה שנשרף, זה לא אמיתי. שוב אני בלופ על הספה של אחותי. כל הבויות פה איתי מייצגים את הגליל, משאירים אתכם ישר כמו כיסא חשמלי. עוד יבוא היום לשרוף פעמות בכל חור. כסף לא פרובלמו, וויד עם חתימה של הדוקטור. הכל פה בקונטרול, גבר עכשיו זה טוב טוב. הלם תרבות הקהל בטירוף, כל הבויות אומרים לי זה טוב. וואו, הלם תרבות, הלם תרבות, עושים את זה שוב. הלם תרבות, הלם תרבות, אוקיי. הלם תרבות, הלם תרבות, עושים את זה שוב שוב שוב, עושים את זה שוב שוב שוב. אקסלים בפינלנדיה, גרעינים וקרח, כל החבר'ה בווייב רומנטיקן מביאים איתם פרח. חשבונית חשמל, סיגריה שעשו בקרח, דוחסים הכל למבחנה בתוך בקבוק הלא ורק. כי אני פושטק שגרתי שם פליי, בטוח אני מאבד הראש לגמרי. כי אין על דרפטור, חורש כמו דרקטור, עלי ברק אבל אין מצב בדף שלי גם ריק. כיבוד ואלכוהול, דור של תכלס, תגביר את הרמקור, תקשיב לסאבטקסט, עושה חרקות, מושך את האמברקס, סופק את ההארדקור, תדב וגם פלקס. ברוך הבא דורה סטל בקוב עניי, קולה על בן, תן לי לייק כמו בטאב לעל המייק. אני אטלט, תביא את כל הכולות, סופר אף אחד עושה מהפך. כי מה נראה לך? כאן עם הקי צומרים על קור רוח, ובגלל זה חד תמיד. אלף תרבות, אלף תרבות, עושים את זה שוב. אלף תרבות, אלף תרבות, אלף תרבות, אלף תרבות, עושים את זה שוב שוב שוב, עושים את זה שוב שוב שוב. יאס פלאק! יס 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 יס. So smooth. The legend in the making, spend it as we get it, better spread this what we baking. Say it how I mean it, girl, the word is for the taking. But how I do my thing smooth, that's on everything. Smooth, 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 smooth. But how I do my thing smooth. I'm the plug, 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 I'm the plug. Yo! Wow! טוב, פרק 14, מה קורה, מתן שרון? עוד גוד, עוד גוד, מה קורה? היום יש לי פרופס מיוחדים. אתה הורג אותנו כבר. רגע, אני הולך להביא את הפרופס. אוקיי, אני בינתיים. פרופס זה המיוחד אצלך ביד, מתן. דבר למיקרופון. אז מה קורה, אלם תרבות? מעולה, וואלה אצלך, אחי יקר. איזה כיף, טוב, רגע, תראה לנו רגע מה הבאת, מתן, כמובן. אה, באמת, אני לא מאמין. בוא, איפה הצלם שלנו? צלם אותו מקרוב, שירו, כנס לפריים, שירו מה הוא הביא. רק שיהיה ברור, אין לי מושג איך לנגן בדבר הזה. תודה רבה. רעש למתן שרון, חברים, חברים, חברים. כל הכבוד. במהלך הזה אני אפשר לכם. מדליה על מאמצים, אחי.
טוב, יש לנו פה לפחות מיליון צופים ומאזינים שבא להם לראות מה קורה, מה הם תרבו. מתן, צא החוצה. מפוטר, מתן. זהו, מפוטר. אני רוצה לכם לראות, היה את הפרק של מבוא דודאים, ואז הם כזה שואלים, נו, אז מה קרה שבחרתם להתאחד? ומתן מתחיל לדפוק סאונד אפקס, לא קשורים, והורס את כל השאלות לגמרי. אתה רוצה סאונד אפקס? בוא ניתן לך סאונד אפקס. רגע, יש עוד מיקרופון? לא, זה מה שיש. יש עוד מיקרופון, נדאג לך לעוד מיקרופון. עד שאתה עושה אותם רגע, אני רוצה לשאול מה קורה ואיך אתם מרגישים. מרגישים מצוין, ברוך השם, יצא קליפ חדש ביום ראשון. יצא קליפ עם מבוא הדודאים. תגיד את זה כמו שצריך. אחים שלנו, יובל ליאזוב, מבוא הדודאים. תמיד בתנועה, בתנועה, איי. סטילה, מה איתך, מה קורה? עולה אחי, אצלי מצוין, אני מבסוט. הדיבור שאתה הולך לצד שלי עם הרעמה. הצד שלך עם הרעמה, אבל אני אעשה זה ביותר סטלך, אני איתך. השאלה חשובה. אני בעד הדור הבא. ניו סקול. הדביקו לך כינוי דרום אמריקאי בשם. איך? פרננדו. פרננדו. כל החבר'ה יורדים עליי כל היום על השיער. הוא היה מת להביא חתול לדירה, ולא הסכימו. אז רעמה כן, חתול לא. חברה שלי גם רוצה להרוג אותי, סתם שתדע. אני בעד הר... תורי רגע את הקור, תראה לנו. תעשו לו רעש, מה אתה פה? תראי לה in the house. השאלה מי הראשון מחברי הלהקה שהולך לכיוון שלי. מי הולך לכיוון של מתן. להקריח, נראה לי שהוא קצת מפרצים. טוב, אנחנו מדברים שטויות ויש לנו המון על מה לדבר. אנחנו פה בשלטר, פרק 14, יש הרבה דברים שקורים, מיליון הופעות. אנחנו פה בעצם כי הולך להיות לכם הופעה בגגארין. יס, בשעה טובה אחי. ככה, התחלנו לפני, אתם יודעים, ראיתי אתכם, הופעתי איתכם, הופענו זה, אתם אומרים לי, זאת הופעת בכורה בעצם? זה הופעה ראשונה, שאנחנו אשכרה, כן, מפיקים אותה מאפס ומוכרים את הכרטיסים ובעצם... שזה המשחק האמיתי של ראפרים דרך אגב. נכון, חד משמעית. כאילו, ואתגר מאוד גדול שכולנו אולי אנחנו לא מדברים עליו, כאילו הרבה יותר קל לנו שקונים הופעה לפסטיבל, לערב הופעות, אבל שאתה בעצמך מפיק ערב הופעות, ואתם מרגישים שזה קשה יותר? זה... תשמע, זה קודם כל זה פעם ראשונה, אז כאילו כמו כל דבר שאתה עושה בפעם הראשונה זה מרגש, אני מאמין שאם אנחנו נעשה זה באופן קבוע יותר, אז כבר אני... יוכל להבין באמת מה אני מרגיש לגבי זה, אבל בפעם הראשונה זה הדבר הכי מרגש שיש. אתה מרגיש כאילו אתה הולך להתחתן, כאילו... זה הבר מצווה שלא הייתה לי, מה יש לך? זה הבר מצווה, אני אוהב. זה ממש כזה, אחי, זאת ההרגשה. ו... היריית פתיחה הייתה הקליפ שהוצאתם עם מבוא הדודאים. לא, היריית פתיחה הייתה אפילו לפני זה. עם מה? תספר להם. עם השיר? האמת שהיריית פתיחה הייתה ככה קצת אחרי הקורונה, לקראת הסוף, ששחררנו את לתת המכה, שחררנו את עונת הקפוצ'ונים. יש שחשוב לציין שהביצוע בכורה שלו היה בעונה הקורמת שלנו. ועוד לפני שהוא יצא זה קרה. לפני, והיה לנו יום, עוד היינו עם קו אינטרנט זה, היה גשם, היה כאילו הכי הרבה תקלות בעולם. סערה, אבל גדול והיה כיף. זה היה בקורונה, אני זוכר, היינו שם באולפן, כאילו ראינו אתכם, אין הופעות, אין כלום, ופתאום באתם עם השיר הזה, אני לא אשכח את זה, זה היה מטורף. אז זה התחיל עם זה. ומה, והשבוע יצא קליפ עם מבוא הדודאים. נכון. סינגל של אורל, כוכב נופל. נכון, נכון מאוד רגע, אנחנו נדבר על זה, כמה זה מדהים ש... אתם כל כך ליברלים, וכל אחד משחרר שיר סולו שלו, ואתם כולכם מפרגנים. בואו נדבר רגע על הקליפ עם מבוא הדודאים. מי יזם? מי פנה למי? אתם פניתם למבוא הדודאים או הם אליכם? אז בתקופה האחרונה התחלנו לעבוד ככה עם יובל, גם אני, גם אורל, אתה יודע, יובל אין מה להגיד על ההפקות שלו, וגם על הבן אדם אחי, בתור בן אדם, לפני הראפר, לפני המפיק. אחי, הוא מפיק הכי טוב בארץ, שלא תדע לרגע. אחי, הוא עושה סלטות בקליפ. סלחו שיריק סטאזון בקליפ, אחי. סלטות בקליפ. סלטות בקליפ. והוא גם עושה, הוא גם, זהו, סיפר פה שהוא התחיל מקראמפ ומברייקדנס ובכלל כך הוא הגיע. שנים, שנים של עבודה. בכלל יש לי חלום להריח גם אתכם וגם אותם, ואולי איזה אפוקליפסה לפרק הרכבים, ודבר על מה זה דינמיקה בהרכבים, כאילו. בשורה התחתונה דבר כזה, קודם כל, בתקופה האחרונה התחלנו לעבוד עם יובל, אני אישית יצא לי מצב ששלוש פעמים הלכתי אליו לעבוד על שירים חדשים, בלי רעיון, בלי כלום, מאפס. והשראה זרמה. וכל הזמן יצא מצב שהתחלנו בחצי שעה שיחת נפש, תוך כדי אמרתי לו אני רוצה משהו בכיוון הזה, הוא מפיק משהו מאפס מטורף ביט בחצי תוך שעה. תוך כדי שהוא מדבר איתך. תמיד בתנועה יצא מצב שאני ודור דיברנו על העניין הזה שכמה שחשוב להיות בתנועה כל הזמן ולהתקדם. כי... ואז יובל התחיל לג'מג'ם את ה... גם אם לא תמיד הולך טוב, ואז בפרט השני אני כזה ישר נפלט לי מהתת מודע, אני תמיד בתנועה, והפזמון הזה פשוט קרה. בן זונה. ואמרנו...
זה חייב להיות כאילו שטאפ מטורף. איזה יופי, אז ראינו, ואנחנו גם נראה לי שיש לנו טעימה מזה היום, והולך להיות מטורף. בואו נדבר רגע על העניין הזה שאתם גם משחררים, חוץ מהלם תרבות, גם שירי סולו. תשמע, זה התחיל ככה, אחי, שלא תיתן לרגע. קודם כל התחלנו כאומני סולו, ואז התחברנו להלם תרבות, ובראש ובראשונה גם המחשבה הייתה, בואו נמשיך כסולו כל אחד, אבל פה ושם נזרוק להלם תרבות, כי זה מרגנים, אנחנו כאילו הרכב קולקטיב. אבל הקהל כאילו הגיב לזה בצורה הרבה יותר מסיבית, שנגררנו לתוך זה יותר חזק, והחלטנו להשקיע את רוב המשאבים בהלם תרבות, וחלק מהמשאבים גם בסינגלים האישיים, ואני חושב שזה מדהים. וגם הלם תרבות זה התחיל כמשהו שהוא גג. הם לא קיבלו את זה, כשבאתי ואמרתי להם, בוא נקרא לעצמנו הלם תרבות. אה, וואלה, זה... זה מצחיק, כאילו, זה סבבה. אני לא אהבתי לשם בהתחלה, אני לא אשקר לך. נו, השלמת איתו כבר? השלמתי איתו מזמן, יש לי ברירה, אחי. יש לי עושה כעקוש הזה על המצח, כאילו. מתן, בעצם, אתה יודע, ראינו את זה באוטקאסט שהם הוציאו אלבום, כאילו... לעשות את המישמש הזה בין לבין, אני חושב? ספיקרבוקס ולאב בילו, ועדיין יישאר אותו הרכב, שכל אחד יש לו מקום למקום שלו, כאילו, לעשות השיט שלו... עצם העובדה שהם באו כל אחד כאומן עצמאי, וביחד הם מתחברים לקולקטיב, וזה כאילו הסייד פיס, בדיוק כמו הקבינט. זה הסייד פיס? הוא הפך למיין פיס, אבל זה עדיין במטרה לקדם גם את כל אחד מכם באופן עצמאי. באופן כללי, כן, ואני אגיד לכם גם יותר מזה. אני מרגיש שיש בי פיצול אישיות, מוחלט כאילו. שמה, יש את סטילה של הסולו? בדיוק, השירים שלי לבד אחי, הם שונים לחלוטין ממה שהלם תרבות עושים, כאילו אני הרבה יותר רגשן, ואני מוציא את היותר מלודיה החוצה ודברים כאלה, ועם הלם תרבות אני הפושטק שאני הייתי בגיל 16 ועד היום. רגע, אז... וגם השיר שאתה הוצאת הוא יותר רגוע, נגיד, מהחומרים שלהם. הוא יותר בא מהמקום הרגשני ויותר מהמקום העמוק. אבל גם הסאונד כאילו יותר רגוע, גם אצלך חומרי סולו יותר, יכולים להיות יותר בהרבה, רגועים. בהרבה, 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 בעיקר מה שעומד לצאת בעתיד, שזה אופה. דברים כאילו של אמא לב ואבא להכיל, איזה כאילו לקחתי את זה. פורטי, חומרי סולו שונים מהחומרים של הלם תרבות? קודם כל חד משמעית, אני בדרך כלל בשירי סולו שלי משתדל מאוד לעשות סטורי טיילינג, זאת אומרת, ממש לספר סיפור שבבית הראשון זה פתיחה, עובר איזה משבר כלשהו, בסוף יש איזשהו סיטואציה שפתאום הכל מתחבר ואפשר לנשום ובדרך כלל זה גם שירים שנכתבים על תקופה קשה שאני עובר, זאת אומרת אני יכול לכתוב שיר סולו באמת טוב ולא עכשיו, אני יכול לכתוב את זה ביום, אבל הוא צריך להיות באמת טוב שזה איזה שנה וחצי שעברתי משהו וזה מתנקז לתוך שיר אחד. כולנו, כל הכותבים יכולים להזדהות, אז מה קורה ששלותיכם ביחד מתחברים להם תרבות וזה כאילו פצצות אטום? כאילו, איך זה שביחד אתם כאילו נותנים בראש? יש כאילו שירים של הלם תרבות שהם רגועים? נגיד, אני זוכר נגיד... היה את עונת הקפוצ'וני. והוא הרבה פחות הלך, אחי. הקהל לא אכל את זה. הוא לא אכל את זה. הקהל שלנו רוצה ראפ לפנים, הוא רוצה פרומים, הוא רוצה סטירות לפנים. רגע, אני אשאל ככה, גם יכולים להגיב לנו בתגובות. אם יהיה שיר רגוע של הלם תרבות, אני בטוח שהם תזרמו על זה. בהזדמנות זאת אני גם רוצה להגיד לכל החבר'ה שרגילים מאיתנו להיות חוליגנים ופושטקים, אבל בסוף אנחנו רוצים לעשות המון דברים, אנחנו אוהבים מוזיקה לפני שאנחנו אוהבים ראפ, וזה מה שחשוב. יס, תנו להם כפיים על זה, האולפן. אני חושב, עונת הקפוצ'ונים, הלך, לא הלך, זה לא... מתן שעובר אותי, אחי. זה מתן, עזבו, לא התחלנו אפילו. אני חושב שגם את העולם הזה של השירים היותר עמוקים שאתם מביאים בסולו, תביאו גם להלם תרבות, דעתי זה הולך להמריא. בואו נדבר קצת על מה הולך לקרות בינתיים. שדיברנו בעונה שעברה, שאלנו, יקרה אלבום, לא יקרה אלבום, אתם ממשיכים להיות פעילים, לשחרר, לעשות שיתופי פעולה, באמת טרפת, מה אתם מתכננים לקראת ההופעה, מה הולך לקרות? אז בשורה התחתונה, קודם כל לגבי אלבום, הבנו שזה פחות נכון לנו. כהלם תרבות להכניס את עצמנו לעבוד באלבום, זה לא בריא לנו. לא, אתם גם מוציאים חומרי סולו, זה כאילו כבר הוצאתם, כאילו אם מחברים את הכל, זה כאילו... מחבר הכל יוצא לך, כן. אנחנו יכולים לחבר את הכל ולהוציא מזה אלבום, אבל אני מרגיש שכאילו אני רוצה לשמוע אלבום, יכול להיות שזה גם יקרה, אבל אני רוצה לשמוע אלבום חדש, כזה פרש, מאומן שאני שומע את האלבום שלו. אני חושב שאלבום צריך להיות בסוף איזשהו, צריך להיות איזושהי תבנית מסוימת של סיפור שיש לו התחלה, אמצע וסוף, והלם תרבות זה בלגן אחד גדול, כאילו אין לנו התחלה, אין אמצע ואין סוף, זה פשוט אינסופי הדבר הזה. אבל כן, כמה שאתה קורא לזה בלגן, אני חושב שגם אתן וגם אני רואים פה איזה סדר, משהו בדינמיקה ביניכם. כאילו גם אם לא יצא אלבום שמספר סיפור, כל הקליפים שלכם, כל המובמנט הכללי דווקא לגמרי במקום הזה. משתדלים, עכשיו, באמת מה שמצפה לנו זה באמת ההופעת בכורה, שבאמת... בום! מה, ברון? לא. נחכה לסגור את האלבום, נעשה כבר, אמרנו חייב לעשות הופעה, ובאמת... כאילו עם האוכל בא תיאבון. לגמרי, לגמרי, ועם זה כל המוב שנגזר מזה, עם זה מרצ'נדייז שהתחלנו להריץ עכשיו. גריינדרים וחולצות, ויש מיליון רעיונות. בטח. ותומכים. גם בקהילה הגיעה. כמובן, מתן שרון. תגידו לי רגע, אם הייתם מוציאים אלבום, איך היו קוראים לו, מה הייתה הכותרת?
זוהר הגוב המלך. זה לא אלבום. זה לא אלבום, אוקיי, הוא אומר, זה לא אלבום, זוהר גוב המלך, סטילה? אלם תרבות עודפים. אלם תרבות עודפים? יש דיבור כזה, תקשיב טוב. תקשיב דיבור כזה. אלם תרבות עודפים. מה אתה נקים על פישלת, מה אתה? אתה רוצה לשמוע סקופ, אחי? תקשיב, אנחנו עושים ארגזים של, אני מפיק גם. בעיקר בשנה האחרונה, והצלחתי, אתה יודע, אני אדם צנוע ואני גם מודע מאוד, אבל הצלחתי לעשות את דרך מאוד עזוב, עזוב, אחי, זה בין האנשים, אחי, שמההפקה הראשונה שלהם, אתה אומר, מה זה הדבר הזה? איך אתה לא מביא לנו לפלאג ביטי, מה זה? אז חשבתי על זה מאוד, ואז אמרתי, רגע, אולי לא, לא רוצה לדחוף את האף שלי לכל מקום, וזה, בסוף אני... תביא את האף, יש לך אף יפה, יש נזם, נכון? יש נזם ישר. הסקופ הוא כזה, אחי, אנחנו עושים נונסנס בארגזים, נונסנס מוקצן, הומור שחור שאם אתה תשמע אותו, לא בטוח זה יבוא לך בגרון בכלל. לוק אטראק מוגזם, כי לוקאץ', לוקאץ', אחי, חלבי ליד מה שאנחנו עושים, כאילו, ואני אוהב את לוקאץ' בענק, אחי. מתי זה נורא? מה סקופו בעצם, שיצא משהו? אז זה העניין. אנחנו לא יודעים אם להוציא את זה, מרוב שזה קיצוני, אחי. זה קיצוני, מה אתם אומרים? להוציא דברים כאלה? תקשיב, חצי מהאנשים ששמעו את זה, אומרים, אוי ואבוי, מה נראה לכם שאתם עושים, ואחרי זה השני, מתים על זה בהגזמה. לעתים. זה לא פרווה, אין לזה אין. זהו, אל תרגעו, אלם תרבות עודפים, אחי. אז תעזרו לאלם תרבות להבין מה הם עושים עם העודפים שלהם ועם החומרים הקיצוניים. תעזרו לנו, באמת תעזרו לנו. Yes. זה בן זונה של חומרים. לפני שאנחנו עוברים לשיר הבא שלכם, שזה yes. בעצם השיר עם מבוא דודאים, גם שהם לא איתנו, מבוא הדודאים. אני אהיה מבוא הדודאים. אתה תהיה מבוא הדודאים. אנחנו תמיד שואלים, כאילו, אתם יודעים, להיות הרכב זה מאתגר. להיות ראפר זה מאתגר, להיות הסלר זה מאתגר. איזה מילה אתם יכולים להגיד באמת לכל ההרכבים החדשים שמתגבשים עכשיו, כדי להמשיך לשמור על זה, אתם יודעים, בקטע חברי, ועדיין ליהנות מהדבר הזה, כי כל הזמן, אתם יודעים, זה נהיה מאתגר. להיות מודעים, לדעת לקבל ביקורת, פידבקים, זה משהו שהוא סופר חיובי. כאילו, אם מישהו נותן לך ביקורת, זה לא כי הוא בא להוריד אותך. 100% כנות, אחי. 100% כנות, אחי. זה ממש כזה. זה יותר מזה, אני אחזק אותם ואגיד, לשים את האגו בצד. הרבה פעמים קורה מצב שה... וזה קורה לכל בן אדם, לא משנה, אני מגדיר את עצמי עם בן אדם שמשתדל לא לתת לאגו מקום. אבל עדיין, יש את האגו הזה שמדבר מתוכך ואסור לתת לזה מקום בהרכבים. אני חושב שיש מקום גם ש... כאילו, שבן אדם בא לתת ביקורת, יכול לראות... הוא יכול להגיד את אותה ביקורת בצורה דווקא שתרים, במקום בדיוק. כאילו... כאילו, לפעמים בן אדם מנסה להגיד, תקשיב, אני כל כך אוהב אותך, איך אתה לא רואה? והוא אומר את זה בצורה... כאילו, אגרסיבית. אני יכול להגיד לכם מה אתה אומר, זה איך אתה אומר, זה מה שאתה טוען. בדיוק, אני אומר, אם היית אומר, כאילו, סתם אני אומר, אחי, איך אני אוהב אותך, תקשיב, אתה יכול להיות פה. תקשיב, במקום איך אתה לא רואה את זה, את העצבים האלה, הוא באמת ייקח אותו לשם. אתה נורא נורא צודק. הוא באמת ייקח אותו. נורא צודק. הוא באמת יצליח במשימה שלו, במקום להוציא את ה... אחי, איך אתה לא רואה את זה? או לשקר. וזה אגב מה שאמרת עכשיו... או לשקר. וזה אגב מה שאמרת עכשיו, זה תקף גם לראפרים שהם לא בהרכב, ועובדים עם מפיקים, ועובדים עם אנשי סאונד, או whatever, כאילו, כל בן אדם. גם... אז אתם מסכימים עם איך אתה אומר? אני מסכים מאוד עם איך אתה אומר, אבל יותר מזה נגיד לך, אנחנו מאז ומתמיד, מהרגע שהכרנו, לפני שבכלל היינו הרכב, רק היינו חברים שעושים רב ביחד, היינו כנים על גבול הגועל נפש, אחי. היינו מאוד בוטים. ממש בוטי, אחי. וזה רק מה ששיפר אותנו בכנות. שלחת ורס, והוא ורס לא טוב, אחי, הוורס שלך חר הזה, גועל נפש, אל תשלח את זה פה יותר. בקטע הכי חברי שזה. כשם, זה בא מהחברים. כולם מקבלים את זה מרוב. נטו משם ונטו בתוך מקום של לצמוח ולגדול ביחד. כאילו, משם זה מגיע. ואני חושב שזה מאוד, לי אישית זה מאוד עוזר, ואני מאמין שגם להם אישית זה מאוד עוזר. כאן לנו ככה זה עובד, נכון, תרבות. ראיתי שלוג'יק באיזשהו ראיון, באיזושהי תוכנית טלוויזיה אפילו שהייתה בנטפליקס, אומר שהוא מדבר לחבר'ה שלו ויש לו הרבה צוות, הוא מדבר אליהם בצורה מאוד מהירה ולא אומר כזה. והוא מסביר שאין לו זמן לדבר בצורה יפה ונאותה, אבל הצוות שלו מבין את זה, וכל עוד יש הבנה, זה מגניב כאילו. שהוא אומר כאילו לא, אתם גם, אני... הם עובדים שלו, אני משלם לכם, עברנו על זה כבר, למה הטעות הזאת חוזרת? יסמנים לא עוזרים לאף אחד, זה הבטם לייק. אתם כן אומרים, בוא נגיד את זה בכנות, כן מוצאים את המקום הנכון להגיד דברים ומשתפרים. אנחנו רואים אתכם מהצד ומתים על הדור החדש. כיף גדול. אמרתי לכם, אני מת לעשות פרק עם הרכבים ולדבר על כל הדינמיקה. אתה לא תצא מזה בחיים. רק אם אתה מביא את פלט גם, אחי, להתארח ולדבר על פעם. יאללה, באהבה. טוב, אנחנו עוברים לשיר הבא שלכם, שזה הולך להיות תמיד בתנועה. תמיד בתנועה. תמיד בתנועה. יש לנו פינה לסגור לפני. נו. יש לנו שירים שנשמעים אותו דבר. נכון. שקוראים לו, עשינו את זה שוב, לכם יש? עושים את זה שוב! לים הפיר טרופרס יש, מביאים את המכה פיר טרופרס והדג נחש. הייתי ילד בן 18, לכם יש? לתת המכה. אני גידלתי שיער וקוראים לי אורטגה, אתה יש לך שיער והכינוי זה? פרננדו. חברים, קבלו את אלם תרבות עם תמיד בתנועה. ונתנו בראש. יא! Thank you.
so smooth. Say you wanna party with a legend in the making. Spend it as we get it, better spread this what we baking. Say it how I mean it, girl, the word is for the taking. But how I do my thing smooth, that's on everything. Smooth, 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 smooth. But how I do my thing smooth. I'm the plug, I'm the plug, I'm the plug. I'm the plug, I'm the plug, I'm the plug. היי וואליק, היי וואליק, איזה כיף, איזה כיף, פלאג. אלם תרבות! אלם תרבות! אלם תרבות! יובל, איפה אתה, יובל? יובל, אח שלנו, יקר אתה. יס. יס! אורן! גם אם לא תמיד הולך טוב. לא, לא, תעשי על זה, פולה, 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 חברים, זה לב. רגע! 145 BPM, בבקשה, תודה רבה. זה איתי מדי? כן, כן. לא, אבל זה חלק מהיופי. 145 BPM. זה קרה לך חסיד נראה לי, לא? לא נורא, חסיד, אוהבים אותך. אחלה, זה הטון שלך, זה הטון. גם אם לא תמיד הולך טוב, היי, מתקדם הזמן עובר לו, היי, אני תמיד בתנועה, בתנועה, היי, תמיד בתנועה, בתנועה, היי, גם אם לא תמיד הולך טוב, היי, מתקדם הזמן עובר לו, היי, אני תמיד בתנועה, בתנועה, היי, תמיד בתנועה, בתנועה, היי, תמיד בתנועה, וואלה כמו גם בשורה, אני תמיד בתנועה, פול ווליום ומג'מג'ם בנוע, מג'מג'ם בנוע, אין מצב שאני מדומם מנוע, משתדל לך יש, לא משנה מה יהיה, שנים על הביטים נובח כמו כלב, עכשיו הפכתי להרגש, חוליגן כולי על זה, הוריקן שוב מייצר, סיבובים לא עוצר, מנוחה לא רוצה, כל מה שלא מקדם אותי שמתי בצד, עכשיו אני זז, החלטתי לטרוף את העולם ודפקתי ריצה, חוזר עם הפרס, גם אם לא תמיד הולך טוב, היי, מתקדם הזמן עובר לו, היי, אני תמיד בתנועה, בתנועה, היי, תמיד בתנועה, בתנועה, היי, תמיד בתנועה. כולה! וואלה, כמתן משוגע! קבלו אותו, קבלו אותו! יאס! מתן, תן לנו סולו! אני מחפש מורה לריקוד! אמר לי תקנה? כמה למדתי, עד המיון כמו ריאליטי. לא אחלה של קואליטי, חי! קילה ודוקטה מתגמי תקנה. לא אכפת לי אם עכשיו סיוט, אני דופק קריצה, כי תמיד יש פיצת של עוצרת שהגיע אל הקו. אוקיי! מה הייתי בתוך עולם של תוכניות ריאליטי? הכל סיוף לא מביא כבר מה אמיתי. רפה ניצבתי, כתובת הייתה על הקיר כמו גרביטי. מי פה בקרביטי? כל היום פלאפון רינג, שוחט הביטים כמו ויקינג. יום אחד מרגיש אפס, יום אחרי מרגיש קינג. גם אם לא תמיד הולך טוב, היי, מתקדם הזמן עובר לו, היי, אני תמיד בתנועה, בתנועה, היי, תמיד בתנועה, בתנועה, היי, תמיד בתנועה. תן להם את הצלצולים, תן להם, תן להם, אורן, תן להם, בגבוה. ייי, תמיד בתנועה. קימה, קימה, יא. בדרך למאה ממאה, וואלה אין מה לעצור, חולוני עושה נחם, יאסוף ראשים הלוך חזור, גם אם לא תמיד הולך זו, אין סיבה לעשות עניין, פשוט מחבר אוזניה, מקבל את האולפן ואף כמו מטוס, נהיה תמיד צז, יאי, אין סיבה לפרסה, יאי, מקבל את המצב, יאי, מתקדם עם הזמן, יאי, מתאבד על הכל, מי שמשנה מקום, משנה גם את המזל, בדרך לטופ זה 200 קמ"ש עד הסוף, שתי רגליים על הגז, גם אם לא תמיד הולך זו, מתקדם הזמן עובר לו, אני תמיד בתנועה, בתנועה, היי, תמיד בתנועה, בתנועה, היי, גם אם לא תמיד הולך טוב, היי, מתקדם הזמן עובר לו, היי, אני תמיד בתנועה, בתנועה, היי, תמיד בתנועה, בתנועה, היי. אתה משוגע, חבר'ה, תעשו רעש למתן שרון, תודה רבה לכם. היי וואליק. תמיד בתנועה. תמיד בתנועה. So smooth.
party with a legend in the making. Spend it as we get it, better spread is what we baking. Say it how I mean it, girl, the word is for the taking. But how I do my thing, smooth, that's on everything. Smooth, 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 smooth. But how I do my thing, smooth. I'm the plug, I'm the plug, I'm the plug. I'm the plug, I'm the תמיד בתנועה. היי, פלאג, פרק 14, פה עם מוטי קראק, he's in the house. גבירותיי ורבותיי, אני רוצה להציג לכם את מאדר פאקינג חאצ'בי, בשיר מילי. תעשו לו רעש באולפן! מוכנים. אוקיי, כמו שאורנה חתך ממשה, לא כל מה נוצאת זהב, תמיד בונבון פררו, ראש האהבה כואבת, האמת כואבת, אהבת אמת כואבת, האמת כואבת, אז ארצה את עצמי לפני שאתרצה מול מישהי, וואלה אישי, היגיון לפני הרגשי, גם לי להיות סיני, יש כמוני עוד מיליארד, אז שם את עצמי ראשון, כי יש מקום שם לאחד רק, מה? אם אין אני לי מילי, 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 מדהים ששם למעלה תאמין לי, אם אין אני לי מילי. תמיד אותו סיפור, השתנה לה הדיבור, המצפון שלה נפטר, מת, כיף לב שבור. זוכר היא שאלה אותי, חצי עולם טיילת, מכל מה שעברת בוא תגיד לי מה למדת, חוץ ממשפחה ופרנסה הכל זכרת, נשים באות הולכות זה פעם ככה פעם ככה, והמילה מי באנגלית זה אני, אז אם אין אני לי מי לי, ואם אין אני לי מי, M-E. אם אין אני לי מי לי, כפיים, כפיים, אווירה, חבר'ה. אוקיי, יש מי שיסכימו, יש את אלו שבכלל לא, כל אחד וגורלו, כל אחד ומז'לו, תכלס החיים אין זמן לבזבז אותו אסור, אז מוחקים את כל מי שצריך סליחה ביום כיפור. יש לי אבא, יש לי אמא, יש לי אנשים טובים שאיבדתי, אהבות גדולות וחברים קרובים, הטרמפיסטים שבדרך מתחלפים יותר מדי. אם אין אני לי מי לי, אם לא עכשיו אז אין מתי. אם אין אני לי מי לי, לא מתן, תן לנו, תן לנו. המילה מי באנגלית זה אני, אז אם אין אני לי מי לי, ואם אין אני לי מי, אמרתי המילה מי, M-E באנגלית זה אני, אז אם אין אני לי מי לי, ואם אין אני לי מי. 21 לאוגוסט באוזן בר, הופעת בכורה של האלבום שלי לאוזניכם בלבד, 2021. ביג אפ לאורטגה, למתן שרון, אלם תרבות, לשקל, לשימי ששר פה על הביט בפזמון, כל מי שמקדם את ההיפ-הופ בארץ אוהב אתכם המון, הרי לך צער וכאחד בי. So smooth. With a legend in the making. Spend it as we get it, better spread is what we baking. Say it how I mean it, girl, the word is for the taking. But how I do my thing, smooth, that's on everything. Smooth, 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 smooth. But how I do my thing, smooth. I'm the plug, I'm the plug, I'm the plug. I'm the plug, I'm the plug, I'm the plug. Yo! Motherfucking חאצ'בי, אני רוצה להגיד שלום לאחד הכישרונות הגדולים הבאים. מה קורה חאצ'בי? וייבים רצח, מה איתך? יס, אז אנחנו פה בעצם כי אתה לקראת הופעה גדולה קיץ. נכון, נכון. השיר ששמענו אותו עכשיו, הפקה של? של שקל, ביט של אמיר ובן. ביג אפ לכולם. קלטתי שם את הווייב בשקל אוריינטלי משקל פינת פרס. היה סימפול של מה זה? סימפול של שיר טורקי. שיר, אה? כן. זהו, עבר מפרסי לטורקי? אני הבאתי את הטורקי. אה, יפה. אז אני אספר ככה. תחזיש לי את הביט טיפה אם אתה יכול. כך, כמה שאתה רוצה. את חאצ'בי אני מכיר מהטורים של... וכל מיני ביקורים. אני זוכר אותך עם M16 קצר וגל החייל בסדיר. כשהוא החייל, לא כשהוא היה בגנג. כשהוא היה גנגסטר. M16 קצר וקעקועים על הדמעות. אני מספר שחאצ'בי בביקורים שלי ואפילו כמה טורים שהיה לי עם פלט ואקסום בארצות הברית, תמיד היינו אצלו, והיה טירוף וכיף, והוא חזר לארץ עכשיו בשנה שנתיים האחרונות. המשיך קדימה לארץ. המשיך קדימה לארץ, יפה. חזרת מארצות הברית, השתקנת פה. התחלת הפקות עם שקל. מה הולך להיות בהופעה? עוד מפיקים, כמובן. ההופעה הקרובה ב-21 השמיני באוזן בר.
נכון, נכון. מי הולך להיות? מה הולך להיות? ספר לנו קצת. אוקיי, אז אני הולך להיות עם אלבום חומרים חדשים שלי, כמובן, שאורטגה כאן איתנו. אין את זה בלי אורטי קראק, חייב לתת את הרפרזנט. אני בא להתארח. ועוד אורחים, עוד הרבה אנשים טובים, אנשים מאוד כישרונים, שאוהבים היפופ, שמקדמים היפופ, כי זה, בשביל זה אנחנו כאן. יס, בוא נדבר קצת על הדיבור האסלי. הדיבור האסלי. הביטים הם אסלי, הדיבור שלך הוא דיבור אסלי. באמת. זה בא בכתיבה, אתה יודע, רצופה, או שאתה ממש אומר מה אני הולך להגיד? תקשיב, אני חייב להתבטא. אני גדלתי, במקום ש... יש לו ברייק פה. איפה גדלת? גדלתי בשיקון ד' בדבריה. עד גיל 17 ואז עברתי לארצות הברית. אבל עדיין הסאונדים של השכונה שלי זה מזרחית, זה דיכאון, זה ים תיכוני, זה טרנס. וכשאתה בא לשקל, אתה אומר לו, שקל, אני רוצה את השיר הטורקי שגדלתי עליו? אני רוצה להביא את השכונה, כן? לראפ, לתל אביב. בן זונה. אתה מבין? רגע, אני חייב לשאול, כי הפעם הראשונה שאני שמעתי אותך... זה עם פלד. זה היה עם פלד בשיר מזומנים, שיר גנוז מאלבום הסולו הראשון של פלד, נכון? אבל שיר בן זונה. לדעתי אחד מהשירים הטובים שלו אפילו. תעשה לנו את השורה על המנשק, איך זה הולך? נוסע ביפנית, לובש באיטלקית, מחשש במרוקאית, מנשק בצרפתית. או, תעשו לו רע של זה. זה פואטיקה. מאיפה הבאת את זה? חיכיתי רב מתי לשלוף את זה. אוי לא. זה התגובה שאני רוצה להוציא תמיד מאורטגה. אז השיר הזה, רגע, ספר איך הוא קרה. טוב, פלד, פלד חבר ילדות. אני מדבר איתך על... אתה גדלת בטבריה? כמה קילומטרים ממך הוא גדל? 5 דקות באוטו ממני. 5-10 דקות. וזה באזור טבריה. כן. פלד גדל במנחמיה. פלד... אבל זה היה שנים שלא היה אינטרנט. איך הכרת אותו? הכרתי אותו דרך אנשים, אתה יודע, צפון זה לא מקום כזה גדול. כאילו, יש ראפר, אתה חייב להכיר אותו. זהו, בדיוק, בדיוק. אז זה היה כל כך אנדרגאונד, שאם היה אחד או שתיים, יש לו ביטקוין, כמו אחי, הוא יש לו ביטקוין גם. היו יודעים. השמועות ודיבור ברחוב. הדיסק של הפי-אר טרופר זה היה בחוץ. אני שמעתי את פלד, אני נדלקתי, אני הבאתי אותי גם כן, והשמעתי לו חומרים, הוא נדלק, שמרנו על קשר. הייתי גם בהופעות הראשונות שלכם אז בפי-אר טרופרס, אם אתה זוכר. יאמה. שם הכרתי את אורטגה, דרך אגב. וזהו, יום אחד הטלפון צלצל, הוא אומר לי לעשות לו את הוורס הזה. הוא תמיד דיבר על הוורס הזה עם המחשש במרוקאית מנשק בצרפתית. בדיוק. זה וורס פגז. אז הוא אומר לי, תעשה את זה בטלפון, הוא שם אותי על ספיקר, והוא אצל שוחט. הוא אצל שוחט וכהן שם גם. הם אמרו לו, תביא אותו. עליתי על מונית, לא ידעתי שיהיה לי סשן, לא ידעתי כלום. וואן טייק. נכנסתי, יצאתי, חזרתי לארצות הברית, גרתי בהוואי, במאווי אז. אנחנו, שהיה לנו טור לפני ב-2017, אקסום, פלד, אני, אטלנטה, ניו יורק, היית איפה? אתה היית באופן שלנו בניו יורק? היית באסטר, אז היה אסטרדה לפני. אז יש לי בשבילך משהו, ישראל. אתה לא ידעתי שישראל המפיק... אוהבים אותך! מאיפה הבאת את זה? שולף הכל, חביבי, שולף הכל. וואו, אני לא ידעתי שישראל המפיק שלנו עובד בניו יורק. אז אנחנו אחרי זה, והיינו עם חג'בי, והיה טירוף. אז כן, אז אותך לא זכרתי משם, אבל... איזה טירוף. גם אני לא זכרתי אותך משם. אז אסטרדה הייתה הופעה הראשונה, אנחנו הופעה שנייה. תגיד לי, עכשיו, לקראת ההופעה או בכלליות, עם איזה מפיקים ראפרים עדיין לא עבדת ואתה רוצה לעבוד? הייתי רוצה לעבוד עם עדן דרסו. תגיד לה, תגיד לה. עדן, שמעת אותי. רוצה לתסור פעם של האומץ. כל פעם שאורטגה, כל פעם שמישהו מציין שם, אורטגה תמיד מפנה אותו למצלמה ואומר, תגיד לו למצלמה. למה זה? כדי שאורטגה יוכל אחרי זה לחתוך ולשלוח לכולם. יש בזה משהו. תן לי סאונד אפקט לזה. אז בגזרת הראפרים עדן דרסו וגרסת... אני אוהב שהסאונד אפקט מגיעים באיחור של איזה 5 שניות, הוא כבר בשאלה. בגזרת המפיקים, עם מי אתה רוצה לעבוד? מפיקים עם מי הייתי רוצה לעבוד, בגדול אני יכול להגיד עם כולם, סתם בשביל לזרוק שם, אני אגיד שהייתי רוצה לעבוד עם כהן דווקא. על הכהן, אז שיגול, השיגול שעושים במשחק. לגמרי. כהן, טוב, כהן זה כהן. למרות שבמזומן אם הוא היה מעורב. נכון, נכון. אז עבדתי איתו. ימי שוחט וכהן. אני רוצה לעבוד איתו שם. מעניין. אז טוב, אנחנו הולכים לשמוע עוד הרבה דברים בטח, אנחנו עוד נזכיר את ההופעה שלך, 21 השמיני, אני מתארח, עוד הרבה אנשים טובים מתארחים, הולך להיות כיף. דיבור, אנחנו עכשיו מתקדמים לסייפר סיום שלנו עם אלם תרבות, איתך, איתי, מתן וה... איך קוראים לדבר הזה? שישקו. שישקו? המצאתי את זה כרגע. שישקו. תודה רבה, אנחנו עוברים לסייפר סיום, גבירותיי ורבותיי, פלאג פרק 14, לטס גו! Da da da
so smooth. So you wanna party with a legend in the making. Spend it as we get it, better spread is what we baking. Say it how I mean it, girl, the word is for the taking. But how I do my thing smooth, that's on everything. Smooth, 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 smooth. But how I do my thing smooth. I'm the plug, I'm the plug, I'm the plug. I'm the plug, I'm the plug, I'm the plug. Yo! Cypher CEO, motherfucking plug. פרק 14! בואנה, אנחנו ביג! ריספקט לישראל, ריספקט לעוז, גבורה ועוז, אנשים שבלעדיהם אנחנו לא פה. ביגה לפודה ביט, מתן, אתה הורג אותנו עם הציקוצית הזאת! היו, מה אתה נתן הפור? פרק 14, נותן בראש בקצב מטורף, נראה לי שיקרה דברים טובים. אח שלי תקלוט זורם בזרם, בא נותן בראש עם חג'בי ועם מאדה פאקינג לילם לתרבות. אח שלי דופק לראש נבוט, אני לא יודע מה יהיה, איך היא דופק למציאות בארבע שוטים. מאדה פאקינג אורדי פאקינג ג'י, נותן בראש בקצב מטורף במשהו אמיתי, אחי. אוקיי, המהפכה התחילה, יש את חן פורטי אחי ומאדה פאקינג סטילה, יש את אנדרדוג אחי, אמרו לי שהוא כלב, נותן בראש כל ערב, אח שלי והוא מעשן את העשב, היא חג'בי, אח שלי נהיה אימפריה, עושה כבוד לישראל, אולי אחי לטבריה, עצמות בראש אחי, נותנים בראש בהייפר, בוא תתנו בראש במאדה פאקינג סייפר, לס גו! נופל וקם אבל ממשיך הלאה, אל תנסה לדפוק תדירפלה, אתה מבין חלס, עוד לא הגענו למקבלה, פצוץ כמו חיזבאללה, אלם תרבות עושים את זה שוב, בוא נמשיך, יאללה, בוא תמשיך, יאללה. בדירה עם כל הג'מה שותים ערק עד שמאבדים בלנס ואז יוצאים לסיבוב דאווין באים פלה תקשיבו על הקינשאלה יום אחד נקשים תמיש על הדרך ארוכה היא לא תמיד קלה כביש חלה לא נשאר אדיש חנדריש כמו ביסקאטה אח שלך קריש שמך ביסטה צריך מדה שוב דופק לך גליץ' כל הקליקה משחקים קטן כל החבר'ה משחקים בקטן הם משחקים בקטן? כל החבר'ה משחקים בקטן הם משחקים בקטן הם משחקים בקטן תן לי את המייק הזה, תן לי את המייק הזה. סגנון חופשי, חופשי סגנון. ביג אפ למתן שרון. OTG פה זה אורטגה. אני ו-OTG זה כמו קפון ונוריגה. חכה רגע, שימו לב, שימו לב, כן. אני חושב, ניתן באנגלית נראה לי, לא? אוקיי, אוקיי. סידה, סידה. חאץ' ביג! JFK to TLV, the tower, live it, sell a V, Upper East Manhattan, New York City shit, got my swag on fleek, yeah, I got my swag on fleek, you already know that shit, you already know it's lit, yeah, you already know it's lit, you already know that shit, you already know it's lit, you already know, this, can it? אם הרפ הזה היה סנוקר את החובבן מול סלוודור לא עברת את שלב האודישנים, הבא בתור כמו דודו אני רץ רץ וזה מרתון סטילה מה הבאת לי כפרה איזה חרטוב אין בי חרטות עוד מהימים של החרקות בבלנו דופקים את הצלחות מצפצף על החוק הולך לי רחוק לא מקבל הנחות שלם את הדוחות כבר אין לי כוחות אוהב את הירוק שונא את הכחול הם משחקים לי בצהוב ומשחקים פה בחול למי יש יותר גדול ומי מסובב את המחול כשאני סך הכל רוצה להיזרק על החוף ההוא בחיית רבק אל תבוא לבטלים בגופיית סבא אתה לא ראפר לא חזק לא אלירן סבג קנאים לא מחבים כי אני חם לבא הכרתי דוגמנית מראשון מערב ראשון איפה קניון הזהב קיצר היה זה אחד שוגר דדי שלגר בכפר סבא שכר לדירה הסתדר לסבבה מרכז תל אביב שנייה מהסנטר סיפר לי עליו אמרתי זה בסדר אני לא שופט אם אמרת האמת באתי שקוף יותר טוב משקר נשב לאכול אבן וירול קשי אותי שם רבע לעשר נתה לי מדהים עניתי מתאים בא דפקנו שוט עם יגר יש לה שן אמרתי לה אין אפשר לארגן מחבר פה שני מטר בעל אופנוע נתן לי שקית נתן לי חינם יצא אחלה גבר כן הביט שלי משתנה, זורק את המילים, אני לא יודע לאן אני פונה מדליק את הפייס, כולי היי, כולי וואי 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 אורטגה פה נותן לי פה בלייב לייב לייב את המדג לא מודע, כל הלילה חוגג כולם יודעים את הביטים פה אורטגה הורג זורק את המילים פה ברצף, לא עוצר אף פעם כולם פה יודעים שאם אתה מאשר מהפייס, אז יש טעם כי זה טייט, פרש, נייס, וואו אני לא יודע למה הם באים בואו, פולה פלאג, הופעה ב-19 לשמיני סטילה יהיה שם אנדרדוק וגם אני אני עושה אחד ישן יו
אז תן לי רק פונני ומאני ואני כולי פנני מננים של השן בפנים זנים שונים של חשיש אפגני כמדומני הבנגים הזיזים הגנים של כוסיות אתה נמשך לפעמים גם אם אין תוזרמים אז מה אם את בסרט מאמי סקזקים התורי גם מחמישה שלבים שתמיד בא עם בגלי צונמי בא מטעם מקאמים בא מנחית השיט יום מתן אולי תחליף לנו את הביט תן עוד ביט אחד עוד ביט אחד בוא ניתן תאתגר אותנו במשהו די-ג'יי, מתן שרון, חברים, תסטילה, תסטילה. תירוך מהאוויר מן הביטי, ביתן על בוש. חברים, זה הדי-ג'יי! די-ג'יי, מתן, אין-באו! שים לנו את השיר הבא. אתה יודע איך קוראים למתן שרון בכוכב מקביל? טוב, יש לנו את זה, ביטה, מה זה הביט? שטן מרון, שטן מרון. אוקיי, אם אתה נותן בראש בביט עם ברי פליי, אוקיי יאו, אוקיי, אני עושה את אותו ורס עוד פעם, אז תן לי רק פונני ומאני ואני כולי פנני מננים של השן בפנים זנים שונים של חשיש אפגני כמדומני הבנגים הזיזים הגנים של כוסיות אתה נמצח לפעמים גם אם אין שוזרמים אז מה אם את בסרט מאמי סקזקים התורי גם מחמישה שלבים שתמיד בא עם בגלי צונמי בא מטעם הקאמי מזהים אותם שמים לב לממתקים של עמיתמי גם מברזייה עוד בחור ובני מקומבנים דני שובבני סקסי מקסיקני לקסיקון אומן טירוף קבני מערית של חני נחמי הסקבני וגם כל האנימציה כנראה בלגנים זה עידונים של זיבול אוקני של אוצר ומכשירים מכנים מעמיד הפנים השונים יריות של קנים כן כל פעם פה זה יום חג יו תעשו פה רעש לפלאג רעש לפלאג היי פתח לי מיקרופון, אני פנטר כמו צ'רלי ביטון מחליף דולרים לביטקוין, כן יצאתי אל האור אחרי שאני כמו רבי שמעון תימניות באות כמו ניגנתי על רבא שמעון כן, כן, סטודיו מנטרה, אפס אבא כן, שם את האטו, את הסנר, מסטמפל פריד אל אטרס אחרי תנון, דופק למייק, דופק בום פלור מזיז סטטיס, מטיס תרקום ירדום ראפ לפנים זה הזמן לקום התחום מתפצץ כמו מניות של זום תתעורר אני פה ממשיך מאלתר וואלה אור נותן לי קיק והסנר כי זה מתן שרון אני לא מבין מה קורה אבל המון אנשים פה מדברים עליי ואני לא מבין טעם כולם פה יודעים שאני זורק משין גם אם אני מתחיל אני אף פעם לא מסיים כולם פה יודעים שתלכו להזדיין אם אתם לא באים להופעה הולך להיות שם תופעה כולם פה יודעים זה מצוין ירדתי מהביט, חזרתי אליו גם אני מרגיש השיט בוא תביא לי אששית הלכתי לאיבוד תביא לי חמגשית עם מזון יס, גבירותיי ורבותיי, תעשו רעש להלם תרבות! ביג אפ, מדהפאקינג חשבי על הוואן, הופעות מטורפות שיש לנו הקיץ. פרק 14, פרק מפחיד, תודה לישראל המפיק הטכני. חבר'ה, כל מי שרוצה לעשות פדיחות, בואו לפלאג. בואו, לכו לליך שלנו בביו ותנו לנו את כל הכסף שלכם להופעה, תודה רבה. תודה רבה לעוז המפיק שלנו, המלך. תודה לשלטר שאוהבים אותנו, עומר הצלה המופרי המפיקה, תעשו רעש למתן שרון המשוגע שרון איזין להס תן לנו בסרנדות לכל מי שבצוות שלנו ועוזר לנו לכו להופעה של אלם תרבות חודש אחרי זה חג'בי ולשלטר המלאכים, אוהבים אתכם, אנחנו הפלאט. חבר'ה, מי שלא רוכש כרטיסים להופעה ב-19 לשמיני ולהופעה ב-21 לשמיני ה-19 לשמיני זה בגגרין, ה-21 לשמיני זה באוזנבר. ומי שלא בא, אנחנו באים עד אליו עכשיו, אני בא אליו. אמא שלא בא. מסתבר שזה הפלאט. תודה רבה. פיס. So smooth. So you wanna party with a legend in the making. Spend it as we get it better, spread it's what we baking. Say it out, I mean it, girl, the word is for the taking. But how I do my thing, smooth, that's on everything. Smooth, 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 smooth. But how I do my thing, smooth. I'm the plug, I'm the plug, I'm the plug, I'm the plug.